לפלנד זה חבל ארץ בכמה מדינות, רוסיה, שוודיה, נורווגיה וכמובן פינלנד. אנחנו בחלק הפיני. שנים רציתי להגיע לפה, באמת, מה שאני ילד אני חושב, ואני כל כך שמח שהצלחתי לעשות את זה. את היום הראשון אנחנו מתחילים ישר בשייט על השוברת קרח הענקית הזו. בעצם המפרץ הזה קופה בחורף, וכדי לשמור על נתיב לים הבלטי חייב לנפץ את הקרח. אפשר לראות אותה עם המשקל ועם הגודל שלה עושה את זה. קרח ככה לאט לאט מתנפץ לו, כמובן שזה בטוח כי הוא עבה, אבל עדיין זה טיפה מלחיץ. זה בהחלט אחד הדברים הכי עזועים שעשיתי, אני גם בטח נראה הכי מגוחך שיש, אבל יש את החליפות האלה שהן מבודדות לחלוטין, ויורדים מהשוברת קרח ופשוט, כמו שאתם רואים, צפים במים, יש לי קרית, אני יכול להשין את הראש, ולא מרגישים את הקור בכלל, החליפה הזו מבודדת לגמרי. לפי מה שהם הסבירו, אפשר להיות 6 שעות במים, זה מקרה של, בוא נגיד, הספינה טובעת ואין לך ברירה, אתה יכול להיות 6 שעות ככה, לפני שאתה מת מהיפותרמיה. אין לי שום כוונה להישאר פה 6 שעות, אבל זה בהחלט נחמד, אני חייב לציין. איזה מעבר חד מהחום של ברזיל לכפור של לפלנד. הגעתי לפה בשביל לראות את הזוהר הצפוני, שזו תופעת טבע שאני אסביר עליה יותר, אבל בגדול זה המופע אורות הכי יפה בעולם. אף אחד לא מתחייב שנראה את זה, זה עניין של מזל. אני מקווה שנראה את זה, אבל גם אם לא, כמו שאתם רואים, הטבע פה הוא פסיכי, יש מלא דברים לראות, לעשות ולחוות בלפלנד. אתם קולטים כמה שזה יפה? הימים בלפלנד בחורף מאוד מאוד קצרים, בדיוק כמו בשאר האזורים הצפוניים, שבקיץ הימים מאוד ארוכים שכמעט אין חושך, בחורף זה בדיוק ההפך, הימים מאוד קצרים. השעה עכשיו 2 בצהריים, אפשר לראות כבר מתחילה שקיעה, והאור עלה באיזה 8:30-9 בבוקר, ככה שהימים קצרים, אבל כשיש אור, הנוף מדהים. בוקר נהדר, לפלנד, היום הולכים לעשות משהו סופר מגניב. את האמת שדי נעים, יש משהו כמו -4 מעלות, -5, שזה נעים מאוד לתקופה הזו. את האמת שאף פעם לא רכבתי על אחד כזה, הרבה זמן רציתי לעשות את זה, אז יאללה, בוא נעלה. אחרי 5 שעות סיימנו לרכב. את האמת שזה היה מדהים, זה שילוב של טיול טרקטורונים על ג'טסקי, רק הרבה יותר כיף. באמת לא חושבת שאני אענה מזה ככה. יצא לנו לראות אחלה נופים מחוץ לעיר, אז בהחלט חוויה ששווה לעשות. אנחנו נמצאים כרגע במרכז של רובניאמי, ולמרות שזה נחשבת לבירת לפלנד, תכלס זו עיירה די קטנה. כמובן שתמצאו כאן קניונים וחנויות, מסעדות, בתי קפה, כל הדברים שיש באזורים מתוירים, אבל בנוסף, בגלל שיש פה אוניברסיטה ודי הרבה סטודנטים, יש פה חיי לילה לא רעים בכלל. אתמול יצאתי, יש פה כמה ברים מגניבים, וויסקי מקומי טוב, בירה טובה, אז בהחלט שווה לצאת לבדוק את זה, במיוחד אם אתם כאן בסוף שבוע. נכנסים לחדר, מורידים את כל הבגדים, כי ממש חם פה. את האמת שפינקו אותי, יש לי פה מיטה, מטבח, איזה מרחב עבודה קטן כזה, וקבלו. סאונה פרטית בחדר, אני מת על זה. אנחנו שמים את היום, טבע, מפלים, שלג, קור, מגיע לחדר, מדליק את הסאונה, נכנס, יושב פנים, זה 20 דקות. היום אנחנו בדרך למפלים הקפואים, שזה אולי אחד מהנקודות הכי מפורסמות בלפלנד. אפשר לראות בתוך הפארק הלאומי בדרך, יש פה פשוט בקתה שזה בית קפה, הכל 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 מכוסה שלג. היה לנו יומיים קפואים, אני באופן אישי בכם לא ראיתי דבר כזה, גם שהייתי בקנדה בחורף לא ראיתי כאלה כמויות של שלג, ועוד בטבע עם כל העצים שגם הם מכוסים בשלג, כל הלבן הזה, זו באמת חוויה עוצמתית בצורה בלתי רגילה. אחרי 5 שעות הליכה פחות או יותר הגענו אל המפל הקפוא, פשוט זה נראה כמו קרחון ענקי בצבע צהוב חום שתלוי לו באוויר,
רואים ככה את כל הנטיפים שיורדים ממנו, ויש פה איזה כמה חבר'ה שמטפסים, וכל צעד אתה שומע אותו בועד בקרח, שומע את הקרח מתנפץ, ואתה מבין כמה שהוא דחוס. אתם קולטים את הצבעים? אתם מבינים כאילו מה הולך פה? השמיים נפתחו, קיבלנו שקיעה מטורפת, הכי יפה שראיתי עד עכשיו כאן, ובגלל שהשמיים נפתחו ובתחזית אומרים שיש סיכוי טוב לראות זוהר צפוני, אני הולך לנסוע 3 שעות צפונה כדי לראות את זה. אנחנו בתוך נשיונל פארק, כן? יש פה בקתה לשימוש הציבור, זה בחינם, יש כאן מדורה, אנחנו בעצם נמקם פה, נשאיר פה את הציוד הלא חשוב, ונלך לצוד קצת זוהר צפוני מדהים. קור ימים יש איזה -10, זה הכי הרבה שהיה עד עכשיו. נסענו צפונה משמו 3 שעות, ככל שאתה יותר בטבע, ככה שיותר סיכוי לראות את הזוהר הצפוני. מלא שלג, מלא עצים, בוא נהנה מהמופע המטורף הזה. באמת שאני אפילו לא יודע מאיפה להתחיל לסכם את השבוע המטורף הזה. לפלנד פשוט מדהימה. תודה ענקית לקשרי תעופה ולמטייל שהטיסו אותי לכאן וזכיתי לראות את כל הקסם הזה. תחנה הבאה, אקוודור, נתראה שם, סלמת.